עומדים מול מקום המזבח. יש לנו מצווה היום, אתמול למעשה אפשר לדון אם זה מספיק, אבל אתמול הרבה יהודים ראו את הירח, אבל ראו אותו בחלק השחור שבו, החלק שמכסה את השמש. הרבה אנשים ראו את הירח, היה כבר כמעט נראה בעליל, אפשר לומר שזה נקרא נראה בעליל, שאלה אם זה נחשב ראיית מולד. אפשר יהיה לדון בזה. בפועל את הירח עצמו של המולד יהיה אי אפשר לראות עד היום סמוך לערב, אבל בכל אופן היום אנחנו כבר ביום 31, אז כבר החודש ממילא מקודש, מקדשים שמיים, אז יש גם בזמן שהיה בית הדין, אז גם יושבים ואומרים מקודש, וכולם עונים מקודש מקודש. אבל מצוות עשה של מוספים זה היום, צריך להביא שעיר עזים לחטאת, שני פרים, איל, שבעה כבשים, מביאים אותם לעולות, ואת הסדר הזה של הקורבנות אנחנו עושים כל ראש חודש בשביל לכפר על ישראל, להראות את החיבור שלנו עם הקדוש ברוך הוא. בכסל ליום חגינו אנחנו חוגגים כל חודש, כל חודש עם ישראל בבית המקדש היה חוגג. החודש הזה נקרא במקרא ירח בול. למה הוא נקרא ירח בול? בחודש הזה סיימו לבנות את הבית, שלמה המלך סיים את הבית, צריך להבין, הוא חנך בירח היתנים, השאלה מה, למה, אם הוא חיכה עד שנה הבאה או שהוא חנך לפני שהוא סיים את הגימורים הסופיים, שזה דיונים, אבל בין כך ובין כך, בחודש הזה זה כתוב בפסוק מפורש, בשנה 11 בירח בול, קלה הבית לכל משפטו, אז סיימו את הבית, זה חודש מאוד מיוחד, ויש כאלה שאומרים שזה נקרא ירח בול בגלל שבו ירד המבול, מה שיהיה הסיבה, בפסוק זה כתוב לגבי בניין הבית, אז אנחנו צריכים לדעת בחודש הזה, כל חודש צריך לדעת את זה, בחודש הזה במיוחד, לשים לב לעניין הזה, בניין הבית, ולבנות את הבית, ונזכה לבנות אותו ולחלות אותו תוך חודש, לגמור את כל הבית בבת אחת, אמן כנראה צבא.